שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואלית, ואיתנו שוב נמצא הרב דוקטור דורון לדווין, גם איש מדע, איש מדעי הטבע, גם איש הייטק, וגם רב קהילה, ומעל כל אלה גם הוגה דעות מעמיק. זהו, זה לא שיחה ראשונה, אף לא שנייה, אף לא שלישית, ונמשיך במסענו. ובשיחתנו הקודמת אנחנו עצרנו בנקודה של הסנהדרין מצד אחד, המלך מצד שני, כלומר הרשות, אפילו נזכרנו את הנביא בתור הבקר של המערכות הללו, שאני לא בטוח שתמיד שמעו לנביאים, יותר נכון, מעטים שמעו לנביאים. נכון. ואני רוצה לדון אם כן במתח הזה בין חוק ומוסר, האם הם בכלל יכולים לשהות ביחד, או שהחוק הוא חוק שא' שלכתחילה נדמה שזה צריך להיות משהו מוסרי, חוק ומוסר כאילו נולדו יחדיו, יש לי ספקות כמה זה נכון. זהו, פתחתי ואתה תמשיך. כן. אני חושב שמי שמדבר על זה ברמה הפילוסופית, דווקא אריסטו התעסק בזה הרבה במדינה. הוא נמצא. כן. והוא מנסה להבין באמת איך מוסר נכנס לתוך מרחב מדיני. כי זה משהו שהוא לא כל כך מסתדר. וברור לאריסטו שהמוסר הוא דווקא, כלומר, לחיות בחברה מוסרית, זה דווקא העושר היותר עליון של האדם. המקום שבו אדם מרגיש עושר, זה מרחב שבו יש, הוא מרגיש צדק ומוסר, וזה מה שמנהל, נמצא מסביב. הוא מרגיש את זה, הוא רואה את זה שהחיים שלו יש להם ערך ומשמעות. והאם המדינה יודעת לתת את זה ומגיע למסקנה, אריסטו, במשפט של, אין המדינה העושר העליון של האדם. המדינה לא יכולה להיות העושר העליון של האדם, כי תמיד יהיה פער בין החוק לבין המוסר. כי החוק לא תפקידו לדאוג למוסר, הוא לא יכול לעשות את זה, תפקידו של החוק, לעשות סדר. והסדר באופן טבעי, סדר חברתי, סדר חברתי. יחסים בין בני האדם, לזו הכוונה. נכון, להסדיר שלא יהיה, וגם יש את ראו חיים בלאו. אבל גם המדינה זה תפקידה, היא אינסטרומנט, נכון. שתפקידו לארגן את החיים. לארגן זה את שהמדינה החיים. לקחה לעצמה עוד תפקידים נעלים, היא מדברת גבוה גבוה, זה נכון. גם שבמדינה. נכון, הרבה פעמים. גם במדינת ישראל. נכון, נכון. כן? רגע, רק רגע. אומר הרב קוק כך, באורות התחייה, אומר ככה. אין המדינה העושר העליון של האדם, שזה הציטוט הזה של אריסטו, זה יאמר לגבי כל מדינה ועם, ותכף אני אסביר למה. אבל הדבר הזה לא נכון לגבי מדינתנו, זה לפני שמדינת ישראל הוקמה אגב, הרב קוק כותב את זה, מדינתנו שהיא כיסא השם בעולם, שהיא כן מאפשרת את העניין הגדול הזה של החיבור, של המוסר והמדינה, והיא העושר העליון של האדם. עכשיו, זה איזשהו חזון מאוד גדול. בתוך החזון תכניס לי גם עוד משהו. תסביר לי מה זה אותו דבר, העושר, שסעדי אינני יודע מה הוא. אני יודע מה זה החיפוש אחר, אבל מה זה העושר אינני יודע. טוב, תמשיך. כן. אז צריך לדבר פעם אחת על עושר, על המושג עושר בכלל. לא, אבל דיברת על הרב קוק. פתח את זה טיפה. כן, אז בהקשר הזה של מה שאומר כאן הרב קוק, הוא רוצה לצייר שניתן ליצור מדינה כזאת, ניתן לפתח מרחב כזה שבו יש חוק וסדר, והחוקים והסדרים הם מאוד מצוירים ונותנים את החוויה של המוסר והצדק במרחב הפרטי גם של האדם. כלומר שאנשים מאוד שלמים עם החוק ועם המערכות שדורשות מהם איזושהי כפייה, כלומר החוק הוא כופה עליי איזשהו משהו, אבל הכפייה הזאת אני מזדהה איתה, אני יודע לראות את עצמי שם, יודע לזהות שזה משהו שהוא עובד עבורי, והוא לטובתי ולטובת השאיפות היותר עליונות שלי. אז זה שניתן להגיע לשם זה בשורה. אבל השאלה היא איך ניתן להגיע לשם, וההלכה מציירת דרך מאוד מפתיעה להגיע לשם, זה לא דרך ישירה. זה כמעין חזון אולי למלך מבית דוד, לעתיד לבוא כמשהו שמתפתח, אבל זה משהו שמגיעים אליו. הדרך לשם עוברת דרך ההלכה שדיברתי עליה בפעם הקודמת, שהיא מאוד מסקרנת, והיא שהמלך לא דן ולא דנים אותו. אגב, במשנה זה המלך, לא כתוב שם שום הבחנה לגבי המלך הזה. בתלמוד הבבלי מבחינים שם בין מלך ישראל למלך מבית דוד, אבל בירושלמי אין את ההבחנה הזאת, וזה נושא לשיחה. איך עוברים ממלך שהוא לא מבית דוד למלך מבית דוד? יש פה איזשהו מהלך שהוא מאפשר, הרעיונות עצמם לא נמחקים. הרעיונות עצמם הם מאוד עמוקים, והוא שמלך לא דן ולא דנים אותו. ואני אסביר, אני אנסה להסביר למה. ומה הכוונה לא דן ולא דנים אותו? הכוונה היא שהמערכת המוסרית היא לכאורה,
בהווייתה, בהתפתחותה, בהקשבה אליה, חייבת להיות מובחנת מהמערכת המדינית. היא חייבת להיות מובחנת, אבל כדי לאפשר עצמאות לשניהם. כלומר, אני רוצה לעצור בנקודה הזו. המערכת המדינית יכול שתסתכל אל המערכת המוסרית, אבל היא תהיה חופשית לפעול בהתאם לצרכים. לעקרונות שלה ולצרכים שלה. לא יודע, עקרונות, בוא נאמר לצרכים שלה, צורכי המדינה שהיא רשעה בכל מקרה, כן. על פי הרב קוק, אני רוצה להזכיר לך. צורכי המדינה, יש בהם רשעות, בסדר? כי כוח... הרב קוק לא אומר את זה. אני אמצא לך את המקור. אוקיי. אני אמצא לך את המקור. וזה צורך אחד, והצורך המוסרי, אבל נקרא לו, הוא עקרוני, הוא יושב מלמעלה, לא בהכרח שהוא משפיע ומעצב את החברה. נכון. ואנחנו רוצים את שני הכובעים, אנחנו רוצים את שני הכובעים האלה, אנחנו רוצים שיהיה כובע כזה, שהוא מתעסק בשיקולים והעקרונות המוסריים, ואנחנו רוצים כובע שיתעסק בצרכים המדיניים ולנהל איך מנהלים את המדינה, ואנחנו רוצים שלא תהיה כפייה הדדית של הכוחות האלה. בדיוק הפוך, אגב, מהתפיסה היום של האיזונים והבלמים של... תסביר תחיל של... את הנקודה הזו. כן. גם פעם קודם תזכרת את זה, לא כן. דנו בזה. אתה מדבר על כפייה הדדית ולא דתית, זה נשמע לא מספיק. הדדית, כן. רוצה לחדד את זה. כן. אתה אומר, אני אינני רוצה כפייה הדדית, בניגוד לאם אנחנו מדברים על איזונים ובלמים, שם יש כפייה, תסביר לי את זה. כן. מה שקורה, אני רוצה להגיד, בתפיסה שהתפתחה אצל המדינות, אצל אומות העולם, המערכת של החוק צריכה להיות גם מוסרית. זה משהו שכולם הבינו שבאיזשהו מקום צריך את זה. אחרת, מה שקורה זה שהמדינה תפתח איזושהי דיקטטורה כזאת, או משהו שהוא יהיה דורסני מאוד כלפי המוסר, כלפי היחידים. ואז כתוצאה מזה, אגב, צמחה הרעיון של הדמוקרטיה הליברלית, למשל. שמצד אחד זה יהיה דמוקרטיה, שלטון העם, מצד שני, הליברליזם, הערכים שעלול, המדינה עלולה לדרוס, שזה החירות של היחיד, אותה אנחנו נביא כערכים שהם באים מכיוון של רשות אחרת. וצריכים להתאזן באיזשהו שלב. כן, צריך יפה. להתאזן ולהגיע לאיזשהו אז מצב. אז זו כפייה שאתה נגדה ואתה אומר, לא טוב? אז זה מה שמצאו. מצאו זה גם מונטסקיה דיבר רבות על זה, זה המודל המרכזי הוא ממנו היום. של שלושת הרשות המחוקקת, המבצעת והשופטת. אבל בתפיסה, צריך לשים לב שיש שני היבטים של הפרדת הרשויות האלה. היבט אחד זה שיש שלוש רשויות בתוך המערכת השלטונית, הכל אגב בעולם המדינה, כן? שלושתם. גם המערכת השופטת היא בעולם המדינה, היא סך הכל שופטת על פי החוק, על פי מערכת החוק. ויש היבט אחר שהוא היבט של מוסר, לנסות מי, השאלה תהיה מי מכניס מוסר למערכת ומאלץ את המדינה להתנהג על פי עקרונות מוסריים מוסכמים. ואז מדברים על חוקה, ומדברים על חוקה שנכנסת פנימה, כי הבסיס כביכול של מה שמפרנס את הפרדת הרשויות האלה, והרשות השופטת לא שופטת רק על פי החוק, אלא שופטת על פי החוקה, שהם עקרונות מוסריים. מה שאני רוצה לטעון, שעם ישראל צריך להיות בלתי משועבד לתפיסה הזאת. בלתי משועבד. אנחנו צריכים לצאת מהקופסה בהקשר הזה. צריכים כלומר, לצאת מהחשיבה הזאת. תסביר לי מה זה... כלומר, אני רוצה להבין, המדינה או מערכת החוקים של המדינה לא תהיה, לא תתייחס, אוקיי, אני בסוף לא הבנתי. תתייחס לעולם המוסר לא, וגם עולם המוסר, אתה יודע, זה אלה מילים, אנחנו צריכים להבין איזה מוסר. באיזו חברה, מה חוקיה, זה לא כל כך פשוט, אבל לזה לא ניכנס. אני דווקא רוצה כן לדבר על זה. אבל לא היום. זמננו לא יאפשר את זה. אני מתנצל, אנחנו נשוחח על זה. זה לא שיחה אחרונה, זכור. אז אני רוצה רגע לתת איזשהו כיוון לעניין הזה, והוא יהיה קצר. אני זוכר שהייתי בבד אחת, אז לימדו אותנו וחינכו אותנו, שהדרגות הם לא האמצעי שעל ידו אני מקבל את הציות ואת הסמכות של החיילים למעשה. זה לא הדרגות. אלא זה האימון הרב שיש לחיילים במפקד, והם יודעים שכשהמפקד נותן פקודה, הפקודה הזאת היא פקודה שהיא תואמת, הם מאמינים בו, הם יודעים שהיא תואמת את המוסר, וזה הרעיון היותר מוסרי. ואז כתוצאה מזה מקיימים. אמנם לפעמים אני צריך להשתמש בדרגות באופן אקטיבי כדי לקבל ציות, מרות, אבל זה לא צריך להיות הדרך הרגילה. זה צריך להיות מקרים יוצא דופן, כמו במצב קרב, במצב זה, אי אפשר עכשיו לקבל הפרה של פקודה, אבל זה לא יכול להיות כדרך, ככה כי זה החוק. אתה עושה זה כי זה החוק. זה נכון בעם ישראל הדבר הזה, בעם ישראל. עם ישראל מגייס גם אגב בגיל
יוצא דופן. על פי התורה אנחנו אומרים לגייס בגיל 20, לא בגיל 18 כמו שאנחנו עושים היום, בגיל 20, מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל. וזה נגד כל מה שמקובל בכל העולם כולו. כי בעולם מגייסים אפילו גיל 16 ו-17. כי זה נחשב שזה הזמן שהחבר'ה הם כאלה מלאים אדרנלין, והם יעשו כי להיראות גברים ויעשו את הדברים, והם יהיו מוכנים להשתגע ולעשות אפילו פקודות שהן לא הגיוניות ולא רציונליות. בעם ישראל אנחנו דורשים שהחיילים שלנו יהיו כבר בגור. במדרגה של התבוננות ובגרות, גיל 20, זה הגיל שניתנת נשמה באדם, אגב, על פי הקבלה, זה זמן שבו אפשר יהיה לבחון את הפקודה. וגיל 20 אז הרבה יותר בוגר מאשר גיל 20 היום, צריך נכון, גם את זה לשים על השולחן. נכון, כן. ואז מה שמתרחש זה שנדרשת בתור צהל, צהל לא מתפרנס מהפקודה, כי הפקודה, כי זה החוק וזהו. אלא מהרוח שנמצאת מאחורי, הרוח המוסרית. והדבר הזה אנחנו סומכים על האומה בהקשר הזה. אנחנו סומכים על עם ישראל. יש התפתחות של הכובע המוסרי באופן עצמאי, ויש שלטון החוק שהוא מאוד קשוב, כי אחרת הוא לא יקבל פשוט את ה... הוא לא יקבל את ה... את הגושפנקה של העם. אם שלטון החוק לא ייצג נכון את איפה שהעם נמצא, זה פשוט הוא לא יצליח לשלוט. אבל נאמר כך, אתה שם כאן מודל שהוא המודל האידיאלי, ואני ביתרת הזמן שנותרה לנו רוצה לבחון את השאלה האם זה מתממש בחברה הישראלית היום. ברור שזה לא מתממש כיום. לא מתממש? לא מתממש. הרעיון הזה הוא לא מתממש כיום, אבל זה לא רחוק להביא אותו. צריך להביא אותו בצורה מאוד פשוטה, רק ליצור את מה שנראה כמו הפרדת רשויות כזאת, שיוצרת את החוסר כפייה הדדית של הרשויות. כן, בגץ נושא היום את הכובע של המוסר. בוא ניתן למוסר להתפתח בתוך החברה, ניתן לו מקום שבו יש שיח על העקרונות המוסריים האלה, והמדינה גם לא תוכל לכפות מוסר. כלומר, המוסר לא יכפה את עצמו על חוקי המדינה, והמדינה לא תכפה מוסר על העם. זה אגב, זה הרעיון העמוק של מלך לא דן ולא דנים אותו. איפה הגבול של זה? של המדינה לא נכנסת לתוך המוסר, למשל. אתה יודע מה, אפילו חוק חמץ בפסח, כפי כן. שהוא, שאני, אין לי שום בעיה עם החוק הזה, כבר הסברתי את זה במסגרות קודמות. בעיה אם יחטטו בתיקים, אבל זה לא מעניין. איפה המדינה, איפה הגבול של המדינה, שהמדינה אומרת, לא נכנסת לעניין הזה או הזה, איפה הגבול? אני לפי דעתי, בכלל חוק החמץ הוא שגיאה. לא נדון בזה מחמת הזמן, וכבר כן. דיברנו על זה אגב לדעתי בשיחות קודמות. כן. תגיד לי איפה הגבול של המדינה שלא נכנסת לעניין המוסרי? המדינה מחוקקת רק היכן שיש מוסר מוסכם, נקודה. לדוגמה? אני צריך דוגמה. למשל, הדוגמה שנתתי הקודמת הייתה הרמזורים, זה פשוט, נכון? חיים. לו למשל יצויר, וזה עתיד אפשרי, אני לא אומר שזה עתיד... לו יצויר. כמה זמן, לא יודע? אבל לא יצויר שהשבת הופכת לערך בחיי באומה, השבת כערך. אנשים רואים את הערך שלה ורוצים את החוויה של שבת, רוצים אותה. בוחרים בה, עם ישראל בוחר בה. עם ישראל בכללותו בוחר בה. אז היינו רוצים כן לאפשר שאנרכיסטים לא יפרו את השלווה הזאת. ובמילים אחרות, אני מציג בפניך שאני אוהב ביותר את השבת. את הרעיון של השבת, יום אחד, בשיחתנו הבא נדבר על זה, אני אפתיע אותך קצת. אבל אני שואל, האם המדינה תעצור בעד אנשים מלנסוע במכוניותיהם בשבת יען, כי פלוני אלמוני איתן, זה הפרת השלווה שלי בשבת. כאשר הפלוני אלמוני שטוען, זה הפרת השלווה שלי בשבת שלא נותנים לי לנסוע, הוא יגיד, אני רוצה שהמרחב הציבורי יהיה מרחב שלא נוסעים בו בשבת. לא, הוא לא יגיד. אז לא יהיה, אז לא יהיה חוק. אבל אני אגב חושב כן. שבמרחב שבו תהיה הקשבה הדדית אמיתית ולא פחד מפני כפייה, אנשים יחשפו לרעיונות של השבת באופן שהם לא נחשפו. והרגישות למרחב של שבת תתפתח באופן עצמאי עם האומה הזאת. אני רוצה שנבין, בעיניי התורה, ישראל ואורייתא אחד הוא. אין תורה בלי שעם ישראל מזהה אותה כי הקוד הפנימי שלו, האמירה שלו, האמירה התורנית היא אמירה ישראלית, היא אמירה של האומה הזאת. אם זה לא ככה, אם זה לא מופיע ככה, זה אחת מהשניים. או בגלל שמנסים לכפות אותה כרגע, ואז יהודי, אם קופים עליו, הוא מורד,
או בגלל שהתורה לא מיוצגת נכון, היא לא מיוצגת ממקום רחב ומספיק, כדי שאפשר יהיה להזדהות איתה. אבל נסכם את הפרק הזה, שהוא המתח הדיאלקטי בין החוק לבין המוסר. האם הם יכולים לשרות יחדיו? כן. במודל שאתה ציירת, ואני רוצה בזה לסכם, אם כן, אפשר. יכול להיות שהחוק והמוסר יהיו ביחד עם כל המתח הדיאלקטי בין המדינה לבין המוסר. כן, יש אסימפטוטה כזאת, זה שואף לשם. יש אסימפטוטה לשם, אבל האסימפטוטה הזאת היא מתוך חופש, מרחב של חופש. הרב דוקטור דורון נדווין, תודה רבה לך, חן חן שהגעת אלינו, ואני מקווה שהקשבתם הקשב היטב לאיש היקר והמיוחד הזה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה, ביי ביי, שלום ולהתראות.